שלום וברכה לכולנו. אנו נמצאים בשבת כל כך מיוחדת, שבת שאנו מסיימים את ספר במדבר, או כמו שאנו קוראים לזה שבת חזק, כאשר אנחנו אומרים את הפסוק האחרון של כל חומש, אנו נוהגים לומר חזק חזק ונתחזק, במובן שנקבל כוחות להמשיך וללמוד ולעסוק בתורה. אז השבת הזו אנו מסיימים את ספר במדבר, הספר בעצם שהוא גם במובן מסוים הספר האחרון שמשה קיבל על הר סיני, מכיוון שספר דברים נקרא משנה תורה. למה משנה תורה? מלשון לשנות, לחזור שוב, ומשה רבנו בעצם כתב אותו על בערבות מואב מול ירדן יריחו, לפני שעם ישראל נכנס לארץ, לדור שבעצם עמד להיכנס ולנחול את הארץ יחד עם יהושע בן נון, ולכן הוא לא קיבל אותו על הר סיני, אלא כתב אותו שם. לכן יוצא שבעצם ספר במדבר הוא הספר האחרון שמשה קיבל בעצם על הר סיני. וכאן אנחנו מגיעים לנקודה מאוד מעניינת. הרבי מלובביץ' דיבר כל כך הרבה על העניין של הארץ, שלמות הארץ, עד כמה ארץ ישראל מקום חשוב, והרבי דיבר הרבה גם על הנושא בפוליטיקה ובכל דבר, שלמות הארץ, שלמות התורה ושלמות העם, עד כך שהרבי אפילו אמר שצריך להשתדל ולבחור תמיד לנסות במפלגה שבעצם הכי דוגלת בעניין של שלמות העם, כלומר מה שנקרא אהבת ישראל, שלמות הארץ, יישוב הארץ ולא פינויה, ושלמות התורה. ללמד אותנו עד כמה חשובים כל שלושת הדברים האלה, גם התורה, גם עם ישראל, שאנו עכשיו מתקנים את העניין של אהבת ישראל בימי בין המצרים, וגם העניין של יישוב הארץ. ואנו גם רואים בסוף ספר במדבר שבזה ממש מסתיים את הדרישה של בנות צלופחד בן חפר משבט מנשה, שהיו לו 5 בנות, ואותן בנות באו למשה בזעקה ובכייה, שאיך ייתכן מכיוון שלא זכה לבנים, שהיה חשש שהוא לא יישאר לו נחלה בארץ מכיוון שהבנים יורשים. וכאן בעצם הם חידשו הלכה שהתחדשה למשה, גם בנות יורשות, כמובן שכהוראת שעה אז הן היו צריכות להתחתן עם מישהו מבני שבטם על מנת שהנחלה לא תעבור לשבט אחר, אבל גם בנות יורשות בארץ. ולא רק זה, אלא הרבי מדבר הרבה על העניין שדווקא העניין של בנות צלופחד מתקנות את חטא המרגלים, מכיוון שהמרגלים מעשו בארץ ורצו להישאר במדבר, ובנות צלופחד כל כך השתוקקו לנחלה בארץ, ללמד אותנו עד כמה שאהבו את הארץ. וכמו שדיברנו שאהבת הארץ היא דבר כל כך חשוב ויסודי בתורה. וכאן אנו מגיעים לנקודה מאוד מעניינת. כל העניין של יישוב הארץ הוא היה דבר כל כך נעלה עד שאנו קוראים בספר יהושע, שרק אחרי 7 שנים כאשר ישבו את הארץ, מאשר חילקו את הארץ, חילקו אותה בגורל, חילקו אותה בקלפיות, הגורל אפילו היה צובח, היה הורים ותומים, ללמד אותה עד כמה חשוב החלק של כל שבט בארץ. ולמה כל כך חשוב? כי כתוב שכל שבט ושבט הוא מתקן עניין מאוד נעלה בעולם, ועל ידי יישוב הארץ אתה מתקן אותו בכל העולם. וכאן אנו מגיעים לנקודה נוספת מאוד מעניינת. בפרשת מטות אנו קוראים על בני מנשה, בני גד וחצי שבט המנשה מהשבט של בנות צלופחד, שמבקשים לשבת בעבר הירדן המזרחי, איפה שארץ הבשן, ארץ סיחון ואוג. הסיבה שהם טוענים כי הם רוצים מה שנקרא לשבת שם, כי יש להם מרעה וצאן רב, ולכן הארץ שהייתה מאוד פוריה תוכל לספק את הצרכים של הצאן והבקר. כמובן שמשה לא כל כך בהתחלה אוהב את העניין, אבל מתברר לו שהם אכן יפה מבקשים, וגם אחרי שהוא מברר את העניין שהם השתתפו בכיבוש הארץ ולא ישבו שם על מנת להתחמק מהמלחמה, בסופו של דבר הוא מאשר להם, ואפילו מבין שיש בזה עומק מאוד גבוה שדווקא הם ישבו את החלק המזרחי. וכאן אנו מגיעים לנקודה מאוד מעניינת.
ארץ ישראל עצמה נקראת ארץ כנען על של 7 עממי כנען שישבו כאן. אותם 7 עממים בעצם על פי פנימיות התורה מסמלים את 7 מידות שקיימות אצל כל אחד מאיתנו, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות. ואותם 7 מידות שלעומת זאת שאנו צריכים לתקן. שזה העניין של ה7, לכן גם יש את העניין של ספירת העומר, 7 ימי השבוע וכל שאר הדברים, שזה עניין של 7 מידות. אבל יש גם עניין של 10. מה זה 10? 10 זה גם עניין של חב"ד, חוכמה, בינה ודעת. זה נקרא תיקון המוחין. יש תיקון הלב, שזה המידות, ויש תיקון המוחין. וכאן אנו מגיעים לנקודה של לעתיד לבוא, אנו נקבל גם עוד 3 ארצות, ככה רשום. בעצם אנחנו נקבל ארץ קיני, כניזי וקדמוני. מה זה אותם 3 ארצות שאנחנו מדברים? קיני, כניזי וקדמוני. בעצם אלה ארצות שהם לעתיד לבוא יהיו עניין של על פי פנימיות תיקון המוחין. ומי שבעצם התחילו את זה זה דווקא ראובן, גד וחצי שבט המנשה. ואיך הם קשורים לתיקון המוחין? כתוב שתיקון המוחין בעצם קשור לתיקון הראייה. כאשר אנו מתקנים את הראייה, אנו מתקנים את הראשית של החטא ותיקון גם המידות. איך בדיוק? אז כתוב שבחטא עץ הדעת, האישה ותרא את אישה כי העץ טוב למראה וכי טוב הוא לעיניים, בעצם ראתה שהעץ הזה הוא בעצם מה שנקרא נראה טוב, חמדה אותו. ולכן גם כתוב שכל התאוות הן באות דרך העיניים, לכן העניין של שמירת העיניים כל כך חשוב ביהדות. כתוב שאין דבר שבעצם מה שנקרא התאווה יכולה להיכנס אלא דרך העין. ולכן אנו אומרים בלי אין הרע. בלי עניין שאין דבר, אין ברכה שורה אלא בדבר הנסתר מן העין. ולכן גם כתוב שהסמך מהם, היצר הרע, הוא נראה כמו עין, או כמה עיניים. זה עניין של עין הרע. וזה בעצם העניין של עין. למה? כי העין רואה והלב חומד. כאן מתחיל בעצם כל העניין של השרשרת שמהעין מדלג על המוחין ועובר על הלב. לכן התיקון שלו הוא דרך עניין של ראייה טובה. וכאן אנו חוזרים לעניין שאמרנו שהשבטים מתקנים לפי שמותיהם תיקונם. ראובן מלשון ראייה, שמעון מלשון שמיעה, לוי מלשון ליווי, כלומר מתלווה, עניין של חיבור של אלוקות ועם ישראל. יהודה מלשון הודיה, תיקון הדיבור. יששכר בעצם עניין של תיקון הלימוד, ההתמדה. זבולון, תיקון החומריות של העולם, הגשמיות, לכן הם היו סוחרים. דן, תיקון הדינים, וכן הלאה. ובנימין בעצם מתקן את העניין של השראת השכינה בעולם, לכן שבט בנימין בעצם היה בקודש הקודשים, וגם בעניין של שכם שדיברנו בפעם שעברה. וכאן אנו מגיעים בדיוק לנקודה של מה שהתחלנו לדבר מקודם, שבעצם השבטים האלה הם מתקנים את הכוח הראייה שקשור לעניין של התיקון המוחין. מה העניין של התיקון? ראובן אמרנו זה ראייה. עניין של מנשה זה מיוסף. יוסף זה עלי עין, בלי עין הרע. כתוב שהוא הסתיר את אמו, את רחל, מעשיו הרשע. לכן מה שנקרא הוא כתוב שהוא בעצם בחינת דגים, עניין של עין הרע שולט בו. ואחרון זה גד, זה בהיפוך אותיות דג. כתוב שזה עניין של דינים קשים שמתהפכים לעניין של חסדים נסתרים. וכאן אנו מגיעים לנקודה שלכן 3 השבטים האלה, התיקון שלהם בעצם היה לתקן את לעתיד, לבוא את ארץ קיני, כניזי וקדמוני, שזה מעין עניין של תיקון המוחין, שהעניין של תיקון המוחין הוא סיום ושלמות תיקון העולם, ומהרגע שמתקנים את זה, בעצם אפשר להפוך את כל העולם לארץ ישראל, וכמו שמסופר שבעצם העבודה של עם ישראל בכל הזמנים של הגלות היה בכל מקום לתקן ולהכשיר אותו לגאולה.
וכאן אנו מגיעים לנקודה שממנה התחלנו, מסעות בני ישראל. כתוב שבני ישראל יוצאים ממצרים, שזה מצרים, לארץ ישראל, ארץ ישראל, הארץ של ישר כל עניין של התיקון, וכתוב שאשר מיישבים אותה ומתקנים את ארץ ישראל, ממילא מתקנים את כל העולם, כולל את מצרים. אז שנזכה כבר לגאולה האמיתית והשלמה, ושיהיה לנו שבת שלום, וכמובן שהשבת הזאת זה גם שבת מברכים חודש אב, חודש שבעזרת השם יהפוך לחודש מנחם אב, חודש של נחמה כפולה ומכופלת, ושנזכה כבר לגאולה האמיתית והשלמה תכף ומיד ממש. שבת שלום וחודש נחמה לכולנו.